שלום לכולם, כאן דורון בן ישי, מנהל תחום המט"ח וחוזים העתידיים במכללת פסגות. במהלך השבוע אנו נפגשים בחדר המסחר ומבצעים עסקאות ביחד. גם בשבוע האחרון, שהיה שבוע מקוצר עקב יום העצמאות, ביצענו שתי עסקאות, עסקה אחת בטווחים קצרים ועסקה אחת לטווחים ארוכים. המהלך הראשון שביצענו היה בגרף של החוזה העתידי על מדד ה-S&P. זיהינו פה באינטרוול של 5 דקות. מודל שאנחנו מכירים מקורסי מתקדמים, מודל שהתבסס על שבירת מבנה המחירים עקב שינוי במאבקי הכוחות שראינו בגרף. נכנסנו לעסקה בעסקה הזאת והצבנו את הסטופ לוס בנמוך של מבנה המחירים. הסיכון בעסקה הזאת 2.5 נקודות מדד, והמהלך יצא לפועל והגיע בסיוע ל-5 נקודות מדד. מי שנכנס לעסקה הזאת בהיקף 1, חוזה שלם על המדד, כל נקודה שווה $50. העסקה השנייה שביצענו הייתה עסקה בצמד המטבעות הפאונד מול הניו זילנדי. הפעם זה היה בגרף של 4 שעות. לאחר שזיהינו הגעה לרמת תמיכה חשובה, זיהינו פה נר מסוג פטיש, הצבנו הוראות עתידיות באישור של הפטיש, את הסטופ לוס הצבנו למטה. הסיכון בעסקה הזאת בגרף של 4 שעות היה כ-60 פיפס. המהלך יצא לפועל ובסיוע הגיע ל-80-90 פיפס. זאת אומרת, את היעד הראשון לקחנו פה בעסקה הזאת, כ-60-70 פיפס כגודל הסיכון, ולאחר מכן, כמו שלמדנו, אנחנו מרימים את הסטופ לוס לנקודת הקנייה. אז שתי עסקאות שביצענו יצאו לפועל והניבו לנו פירות. זה מה שאנחנו עושים בחדר המסחר, משתדלים תמיד להגיע להישגים. אני מצפה לראותכם גם בשבוע הקרוב. להתראות.